אחרי יממה שלמה במהלכה הוא נאבק על חייו, היום אחר הצהריים הודיע צוות בית החולים רמב״ם כי סיכוייו של אמיר פרישר גוטמן אפסו. הצינו את היכולות הטיפוליות, אין לנו יכולות לעזור יותר, למעשה אין סיכויי הישרדות יותר. כשעה לאחר מכן יצאה ההודעה הסופית על מותו. לצערנו אמיר גוטמן נפטר. הוא נפטר בתמונה של קריסת מערכות כללית. הוא בשום שלב לא חזר להכרה מרגע שביצענו את ההחייאה שלו כשהוא הגיע למיון אחרי החייאה ממושכת בשטח. ההודעה הזו הגיעה אחרי יממה מורטת עצבים ועצובה. ביום שישי האחרון, שנה בדיוק אחרי שהתבשר כי הובחן בטעות כחולה במחלת הסרטן, אמיר פרישר גוטמן נסע עם בני משפחתו וכמה מחבריו הקרובים לים כדי לחגוג את מה שהוא הגדיר כיום הולדתו החדש. על האירוע הזה אמיר שמר בחשאיות וקרא לו המסיבה הסודית. המסיבה נמשכה גם למחרת, עד שכאמור נקטעה בפתאומיות. אתמול בשעות הצהריים פורסמו ידיעות בכלי התקשורת על גבר כבן 40 שטבע בים ונשקפת סכנה ממשית לחייו. בתוך דקות קבוצות הוואטסאפ והפייסבוק התמלאו בדיווחים שעד אז היו בגדר שמועות שאותו גבר שפונה לבית החולים במצב אנוש הוא אמיר פרישר גוטמן. בחלק מאותן קבוצות אף נכתב כי ניסיונות ההחייאה כשלו וכי גוטמן נפטר. חברתו הטובה של אמיר, מיכל אמדורסקי, שהייתה שם איתו, העלתה בזמן אמת פוסטים לפייסבוק וכתבה: אמיר בטיפול נמרץ, מונשם ומצבו קריטי. תפילות בבקשה, תודה. מאוחר יותר היא שפכה עוד אור על ההתרחשויות הטרגיות על החוף. הים היה אכזרי. אמיר נכנס עם האחיינית ועוד חברה למים, ותוך שנייה נסחפו. אמיר החזיק את האחיינית מעל המים כדי שלא תטבע. הוא הגיע לאפיסת כוחות. גם בעלה של מיכל, ג'פרי ישי, שהיה במקום וסייע לחלץ את אמיר ואחייניתו מהים, שחזר את האירוע בשיחה עם אתר ויינט. שמענו אנשים צועקים שאמיר טבע. רצתי עם עוד אנשים ועם גלשנים לתוך המים, זה היה בערך 50 מטר מהחוף. הראשונים שהגיעו לקחו את הילדה, אנחנו נשארנו עם אמיר. בסביבות השעה 1:30 הגיעו למקום הפרמדיקים ומצאו אותו כשהוא מחוסר הכרה וללא דופק. הם פינו אותו לבית החולים רמב״ם תוך ביצוע פעולות החייאה, ורק שם הצליחו להחזיר לו את הדופק. המשכנו עליו פעולות החייאה מתקדמות וכללו עיסויים, הנשמות, מתן שוקים חשמליים ותרופות. המשכנו פינוי לבית החולים רמב״ם. כרגע הרופאים נאבקים על חייו. בזמן שאמיר נלחם על חייו, חבריו המפורסמים הציפו את הרשתות החברתיות בתמונות ומילים נרגשות. כולם פרסמו הודעות תמיכה ותפילות לשלומו. המקרה הטרגי הזה, כאמור, מתרחש בעיתוי מצמרר. רק לפני שנה, אמיר חזר לחיים אחרי שהתבשר שהאבחון על כך שהוא חולה בסרטן היה שגוי. מאז הוא החל בתהליך החלמה והתאוששות מהטיפולים הרבים אותם עבר, אך סרב להתעסק אך ורק בעצמו. הוא מתנדב בעמותות המסייעות לחולים, ולאחרונה אף נטל חלק פעיל במאבק הזכויות שמנהל את הקהילה הגאה נגד החלטת הממשלה לא לאפשר לזוגות חד מיניים לאמץ ילדים. למה אני צריך לשלם מיסים במדינה הזאת? למה אני צריך ללכת לשרת בצבא, אולי לאבד את חיי, בשביל מדינה שלא מקבלת אותך, לא את האהבה שלך ולא אותי? בין לבין הוא גם עבד על מחזמר בשם הוספיטל, שמבוסס על החוויות אותן עבר, והעביר הרצאות רבות שמגוללות את השתלשלות הפרשה, מרגע ההבחנה השקויה ועד לתביעה בסך מיליוני שקלים, שהגיש רק לפני כמה שבועות, יחד עם בן זוגו ינאי, נגד בית החולים איכילוב. את האירועים הבלתי נתפסים שעברו עליו, הוא החליט לתעד כשהצטרף לעונה החדשה של סדרת הדוקו מחוברים. להיות בן 40 עם רגליים של בן 90 זה לא כזה דבר נחמד. לפי חבריו, ששהו איתו על החוף אתמול, גם את סוף השבוע האחרון הוא תיעד באמצעות המצלמה אותה נסע במהלך רוב השנה האחרונה.